חדשים, כן, גבי נהנה 1-2, והיום אני מביא לכם קומנטרי חדש, קומנטרי חמישי, המשחק של יורי, תודה רבה לך שהרשית לי להשתמש בו, 22-7 אני חושב, עם ה-PW וכל זה. אז כן, על מה הנושא בעצם של הקומנטרי הזה? הנושא הוא איפה כל הצופים שלי. אז כן, איפה כל הצופים שלי? יש לי 150 סאבסקרייברים, כמעט 9 סאבים, ואין לי צפיות, אין לי כלום, אין לי תגובות, אין לי לייקים, אין לי כלום. כאילו, מתוך כל ה-150 האלה יש רק 50 אנשים שהם פעילים, וגם לא עד כדי כך, לא נותנים לייק, לא כלום, רק צופים. לא יודע. אני לא יודע, באמת שלא יודע. אולי זה באמת ככה, אולי 100 סאבסקרייברים האלה באמת לא פעילים לא תחשבו שאני משתמש בסאבות וכזה. אני לא משתמש בשום סאבות, אני לא עושה כלום. זה הכל אנשים אמיתיים, אין פה שום בוטים, אין פה שום דבר לא חוקי. הצגתי, וכן, זה פשוט נורא מרגיז, נורא עצוב גם, נורא עצוב שאנשים פשוט פרשו מהערוץ ולא צופים כבר, ואם צופים אז נגיד 50-60 צפיות ואני מקבל בין 5 ל-10 לייקים, ואני רואה, ושתבינו, יש לי 150 סאבים, ואני רואה ערוצים עם 40-50 סאבים שמקבלים בין 15 ל-20 לייקים, ולי אין את זה, וגם מקבלים מלא תגובות. לי אין את זה, זה פשוט מביא אותי לרצון לרצון כזה זהו, לא בא לי לעשות סרטונים, כי גם זהו, אף אחד לא צופה בהם גם ככה, ממילא אולי איזה 50 איש, זהו, כן, זה כל שאני מקבל, 50 צפיות לכל 150 סאבים, 5 בין 10 לייקים לכל 150 סאבים, שזה אמור להיות לפחות 50 לייקים לפי דעתי. אני יודע שזה קצת מוגזם, אבל לפחות 20 עד 40 לייקים חייב להיות. וקומנטס, אין בכלל קומנטס, אין כלום. כאילו, סאבים לא פעילים, אם יש סאבים פעילים אז הם רק צופים. מאוד מאכזב אותי, מאוד עצוב לי, כאילו, פשוט לא בא לי לעשות יותר סרטונים, ופשוט מעצבן. לא נראה לי שגם אני אמשיך לעלות לפרסטיג' בויסל, למי שעשה בכלל סאב. הנה עוד סיבה למה אני אומר שהסאבים לא פעילים. מכל ה-150 סאבים היה לי איזה 50-60 צפיות לזה, לא סליחה, אני מגזים, 36 צפיות, כן, 2 לייקים ודיסלייק אחד, וכמה סאבים, כולה 7 סאבים, מכל אלה שצפו, רק 7 סאבים, רק 7 אנשים עשו סאבסקרייב. ועוד זה לא מהערוץ שלי, זה כולה, בוא נגיד שאני וארקדי העלינו, שנינו עלינו סרטון, בוא נגיד 3 לא, ולי 5, לא, לי 4, לא 2, ואחד חבר שלו עשה. כאילו, גם סאבים שלו וגם סאבים שלי לא פעילים, אבל אני מדבר עכשיו על הערוץ שלי. באמת,
זה מאוד עצוב, מאוד מאוד עצוב. אנשים לא צופים, אתם לא מעריכים את מה שאני עושה, אתם... או שמה, פשוט לא אוהבים, או שפשוט אתם שוכחים. אם אתם שוכחים, אז בבקשה, תראו לי שאתם באמת צופים, ואתם באמת יש לי סאבים פעילים, אז כן. אני מקווה מאוד שהבחנתם את זה ללב, כן, אני מחליף ככה בין הזה כי... טוב, אז מקווה מאוד שהבחנתם את זה ללב, באמת, אני רוצה שתראו לי אם אתם באמת צופים, או שכל סבים שלי לא פעילים, פשוט לא שווה, כל הסבים לא פעילים, לא שום דבר. אין לי שום סיבה לעלות עוד סרטונים. אין אף אחד שצופה. כן, אולי לעצמי, אבל מה? למה העבודה הקשה הזאתי? כאילו, אני עושה את זה גם בשביל הכיף, אבל עם הכיף גם באה עבודה קשה, ופשוט אתם לא יודעים. צריך לרנדר איזה שעה, לעלות שעה. פשוט עם השעתיים האלה אני יכול לעשות מלא דברים אחרים, אבל אני לוקח מזמנים ומעלה לכם סרטונים. זה גם להנאה שלי, אבל זה לא כיף לי שגם... זה לא ממש כיף כשאנשים לא צופים בך ולא מראים את האהבה, כאילו לא מעריכים אותך, לא צופים בך, עשו סאב סתם ככה או סאב פור סאב, זהו. דרך אגב סאב פור סאב זה לא כזה עוזר, כן? לא עשיתי אף פעם את זה, באמת שלא. לא עשיתי אף פעם גם סאב פור סאב, ואני גם לא מתכוון לעשות, כאילו סתם בזבוז מעמד, כאילו סאב פור סאב, אם ככה לא צופים בתוכן שיש לך וכל זה. אז כן, מה אני רוצה, מה אני רוצה לעשות עם זה? פשוט לפרוש, להשאיר את הערוץ ככה. יש לי פה ערוצים שרשמתי מלא ערוצים עם תוכן טוב וכל זה, אני לא רוצה לאבד את כל אלה, ופשוט אני לא אעלה סרטונים ויהיה פעיל סתם ככה ביוטיוב. כאילו, אין לי מה לעלות. אני יודע, זה כיף, אני מודה, אבל אין לי מה, זה לא כיף אם אנשים לא צופים לך. זה עושה הרגשה רעה בלב. אם נגיד לפחות 10 לייקים ואיזה 5 תגובות, אני רואה באיזה סרטון, וואו, זה כבר חימם לי את הלב. באמת. אני אומר את זה ברצינות. 150 סאבים, 50 צפיות, 5 עד 10 לייקים, זה כלום. זה אומר שפשוט אנשים פרשו מהערוץ ולא צופים בו, ואולי לא מתעניינים בתוכן, אולי לא יודע, אבל אני רוצה שתראו לי כאן אהבה, אני רוצה שתראו לי שאתם באמת רואים וצופים בסרטונים. אני רוצה לראות את זה, כאילו, עד עכשיו ראיתי את זה כולו באיזה 2 סרטונים. כן, תאמינו לו, 2 סרטונים, אפילו סרטון אחד, אתם יודעים מה? סרטון אחד, שזה הקומנטר השני שלי. עצוב לי. אני
לא רוצה לעלות יותר סרטונים בגלל זה. תראו לי שאתם באמת מסתכלים בתוכן, תעשו לייק ותכתבו תגובה, זה באמת עוזר לי. אני הייתי גבי, נהנה 1-2, יאללה ביי אנשים.